אני פחות איש של מספרים, אבל תראה את הנתון הבא. מעל 90% מהתאונות נגרמות בגלל התנהלות מסוכנת שלא על פי הנהלים. במילים אחרות, תאונות שאתה יכול למנוע. על איך למנוע אסון אני רוצה שנדבר. באתר מתקיימים סוגים שונים של עבודות מסוכנות, ועליך להיות מודע לכך ולהתנהל בהתאם לכללי הזהירות. נתחיל בדרכי הגישה באתר. הקפד לשמור על דרכים פנויות ובטוחות למניעת נפילות והתקלות בציוד ובחומרי בניין. הכניסה לאזור חפירות וקידוחים באישור מנהל עבודה בלבד. באתר נעים כלים כבדים ומכונות. עליך להיות בקשר עין עם מפעיל הכלי ולקבל ממנו אישור מעבר. חשוב שתיזהר, תהיה ערני ותציית לשילוט ולסימונים שבדרך. מה לגבי ביצוע עבודות לא שגרתיות ומסוכנות? למשל, עבודה עם אש גלויה. יש להשתמש בציוד המגן האישי המתאים לסוג העבודה החמה. לפעול בהתאם לאישור מנהל עבודה והנחיותיו. לוודא שאין חומרים דליקים בסביבה, ושימצא מטף ייעודי בקרבת המקום. עבודות בחלל מוקף, כמו בורות ופירים, אלו אינם מקומות ראויים לשהיית אדם ועלולים לסכן את בריאותו ובטיחותו. לכן, כניסה לחלל מוקף תתבצע רק לאחר הדרכה, היערכות מוקדמת, בליווי משגיח ובאישור מנהל עבודה. עבודה עם חשמל ועם כלים חשמליים, מסוכנת ויכולה לגרום לאסון. לכן, שים לב שכלי העבודה שלך תקינים וללא פגמים. הסתכל על הציוד טרם הפעלתו. ודא שהמגן במקומו ושמדבקת אישור חשמלאי הנערכת אחת לחצי שנה בתוקף. אין להעביר כבלים חשמליים במקום שיש בו מים ואין לבצע אלתורים. כל התיקונים בכלים חשמליים יבוצעו על ידי חשמלאי מוסמך. כשאתה צריך להשתמש בכלים מכניים, עשה זאת בהתאם לנדרש מכל אחד מהם. שימוש בבמת הרמה מחייבת הסמכה ואישורים מיוחדים. בשימוש במנופים או עגורנים, עליך לקבל תדריך מקדים ולהחזיק אישור בודק מוסמך למכונות ולאביזרי הרמה. פעולות איתות וסימון יתבצעו אך ורק על ידי עתת מוסמך. נפילת חפצים. שמור על מרחק בטוח מאזור עבודה המתבצעת מעליך. אין להשליך חפצים או ציוד אל האזור שמתחתיך. ודא כי הציוד בו הינך משתמש בסביבת העבודה מובטח בפני נפילה. שימוש במעלית מסע תתבצע על ידי עובד מוסמך בזהירות ובאישור מנהל העבודה. שימוש במלגזה יבוצע עם רישיון בתוקף ובאישור מנהל העבודה. עכשיו כשאתה מכיר את הסיכונים בעבודה ובאתר, אני בטוח שתפעל לפי ההנחיות, תהיה ערני ותשמור על עצמך.